הנה הכניסה של סטראט. יש שם עבירה. עוד ניסיון כניסה. שוב של סטראט, הפעם הזריקה שלו הולכת החוצה. אבל עוד עבירה שתשאיר את הכדור אצל ראשון. עכשיו זריקה ביד שמאל שהולכת למשקוף. אבל הצלה טובה מאוד בשער של רמת השרון. גם הקהל שלה מתחיל להתעורר, הנה עוד זריקה. ושער גם של תומי קדישס. סליחה, לא תומי קדישס כמובן, זה אסף ויינמן. בכל מקרה 2-0 לרמת השרון. אחרי דקה וחצי. מועדון שלאט לאט מתחיל לצמוח ולהשתלט על הכדוריד. ועכשיו חטיפה של נמרוד שרון שהולך מהר קדימה מול רלי, מסיים ב-3-0 מהיר. פתיחה יוצאת מן הכלל לחבורה של רם טורקניץ. ראשון מחפש את שער ראשון מהמרכז. שם עבירה על סטראט. הדר, זה הולך לפינה, אבל יש שם עוד עבודה טובה, גם של ההגנה, גם של השוער. זו הגנה נפלאה לרמת השרון כאן בהתקפות הראשונות. מכבי תל אביב עם זריקה אחת שבכלל, רק זריקה אחת שהצליחה להגיע לאזור השער. עכשיו יש כאן עיבוד כדור, אבל עבירה. שוב חסימה. ממש חומה שם באזור קו 7 המטרים או רחבת 7 המטרים. סוף סוף כדור שהולך לחיבורים. יופי של שער של סולדט. רמת השרון רוצה לרוץ מהר בצד השני עם תמיר. נמרוד שרון. זה הולך לתמיר עם הכניסה מצוינת. שער יפהפה גם לאלון תמיר. 4-1 מהיר. לרמת השרון. בואו נראה את מכבי ראשון ממשיכה להיכנס לעניינים. כדור קשתי שמגיע לכתובת. ועוד שריקה לעבירה. עוד חסימה שם על הזריקה של הדר, ועוד זריקה, עצירה מצוינת. צד שני, כדור לעוז, אבל יש כאן עבירה תוקף. כדור חוזר לראשון. גם על הקווים צמד שחקנים יוצא מן הכלל, או צמד מאמנים שתפקדים גם כשחקנים. קבוצה של גיא גרה עם עוד שער של סולדט, מצמקת כאן ל-4-2. עבודה טובה בהגנה על תמיר, וראשון תצא כאן לעוד התקפה. אחרי פתיחה קצת איטית שלה היא נכנסת לעניינים. הדר נדחף מאחור, כדור יישאר של ראשון לציון. הנה הכניסה מצד שמאל, וגיא גרה חוגג את השער של עטיה.
אנחנו ב-4-3 לרמת השרון, עם 3 שערים רצופים כבר, או סליחה, 2 רצופים של ראשון. אחרי פתיחה של 4-1, ושרון נעצר שם בעבירה. שוב נמרוד שרון, מנסה ללכת לעוז, הכדור עובר לראשון, גיא גרה, וגם טורקניץ בצד השני חיים כאן את הילדים, חיים את המשחק. סטרט מקבל מהדר ומחזיר לו, עבירה. עוד זריקה ואנחנו בשוויון. הפעם זהו ליאת ברנר עם השער. 4-4. אחרי פתיחה של 4-1 לרמת השרון. גם כאן כדור עובר, אז ראשון קצת מצליחה, קודם כל יכולה לעלות כאן ליתרון, מצליחה לעצור את רמת השרון כבר כמה התקפות בלי שער. ויינמן שומר ויורחק לשתי דקות, עשה ויינמן, אז גם כרטיס צהוב לרם טורקניץ. הדר מוותר על הזריקה. שוב אומר הדר, שוב מנסים ללכת שמאלה, צירה יוצאת מן הכלל. שרון הולך לתמיר, יופי של כדור לפינה, והנה השער של אייל הירש, השני שלו היום. ראשון כבר רצה בצד השני, ברנר, הרבה מזל, יש שם שריקה לעבירה. עבודה טובה שם של ברנר, אבל לא מצליח לחטוף את הכדור. נמרוד שרון, עכשיו יש שם חטיפה, אבל עבירה. שוב יש שם דיפלקשן וחטיפה של ראשון לציון. מאוד אקטיבית בהגנה. ויכולה לחזור כאן לשוויון. יש שם עבירה, ולמרות זאת השער. שוויון 5, ומסתיימת להרחקת 2 הדקות של ויינמן. פעם השריקה לעבירה היא לפני הזריקה. עוד איבוד כדור של רמת השרון, יש שם צעדים. סטרט נכנס וזורק מצוין. רני סורק למרות הפתיחה הטובה שלו לא מצליח להגיע.
עצר כמה כדורים יפים עם הידיים, אז זרקו לו אחד לכיוון הרגל. ראשון ביתרון ראשון, שהולך לאיבוד אחרי כמה שניות עם השער של ויינמן. שוויון 6 אחרי 10.5 דקות של כדוריד בהדר יוסף, שהולך ומתמלא לו, עוד ועוד קהל מגיע לכאן. מוזמנים גם אתם, אם אתם צופים בנו ובאזור, יש מקום, אפשר לבוא, אווירה נפלאה, 3 גמרים היום, וזריקה נהדרת למשקוף. פעם שנייה כבר שראשון מוצאת את מסגרת השער, בצד השני מתפרצת של רמת השרון, לא מגיע לשום דבר. כן, לזריקה של ויינמן. לקורה, אבל יש שם עבירה. כניסה מצוינת של תמיר לשער השני שלו. שבע שש לרמת השרון, הכדור אצל מכבי ראשון לציון, אצל ברנר. החליף מסירות שם עם סולדת ועם הדר. כדור נכנס מצוין, וסטרט כובש את השער השני שלו. שרון בצד השני, זה הולך לעוד זריקה של אלון תמיר, אבל הפעם זה בחוץ. ואחרי שהמשחק נפתח ב-4-1 לרמת השרון, ראשון השוותה לשוויון 5, מאז ככה מאוזן. ניסיון כניסה, ויש שם עבירה על סולדת. סטרט. עוד כניסה, אבל הזריקה הזו הולכת החוצה של סולדת. יש שם שריקה לפנדל. אין הרחקה לשתי דקות, אבל פנדל יש. עומר הדר על קו השבע מול רני סורק, מדייק. ראשון חוזרת להוביל, ושער ראשון היום לעומר הדר. תמיר. הרבה מזל כאן עם השריקה לעבירה, כי הכדור כבר הלך לאיבוד. נזכרתי את ההגנה של רמת השרון שמונעת הרבה מאוד זריקות. הופה, עוד כדור למשקוף של תמיר. אז רמת השרון מונעת את הזריקות עם חסימות מצוינות. ראשון לציון בצד השני עדיין מאוד אקטיביות בהגנה, נוגעת בהמון כדורים. היא יכולה לעלות ליתרון של 2 שערים, אבל איזו הצלה. אבל עוד הרחקה לשתי דקות. יהיה כאן עוד כדור 7. צלה נפלאה של סורק. טוב, משחקים כאן עכשיו 7 מול 5. 7 מול 5. ראשון תקבל 2 דקות ביתרון של 2 שחקנים, והיא גם תתחיל את 2 הדקות ביתרון 9-7 עם השער הזה של הדר, למרות ששוורץ נוגע גם בזה. סורק, כמובן, לא שוורץ. לא רגוע על הספסל של רמת השרון. מספר 10 אדם יעקובוביץ' עולה במכבי ראשון, מחליף את יאב שילק. עכשיו רמת השרון תנסה כן להוציא משהו למרות החסרון. איזה שער נהדר של ויינמן. מצמק כאן ל-9-8. ראשון כבר טסה בצד השני לשער נגדי של סולדת, הרביעי שלו כבר.
קהל הרשל"צים מבסוט כאן. רואה את הקבוצה שלו מובילה 10-8 אחרי חצי של מחצית ראשונה. כמעט. ויינמן. קבל שוב אחרי העבירה. תמיר לא מצליח להיכנס. אבל בינתיים שורדת כבר דקה ו10 שניות במינוס 2 שחקנים. שרון, כדור טוב וזריקה מצוינת של תמיר עם השער השלישי שלו. כדור הולך ימינה, ועוד עצירה נהדרת של סורק. איזו מחצית ראשונה יש לו, עם 6 עצירות כבר. איזה אינסטינקטים נהדרים. אז רמת השרון לא רק שלא נקלעת כאן לפיגור גדול יותר, גם מצליחה לצמק אותו. למרות החסרון של שני השחקנים שיחזרו בעוד 5 שניות. חוזרים פרידמן ועוז, אבל יש כאן צעדים, לא, יש כאן עבירה ו2 דקות בצד השני של סטרט. עכשיו רמת השרון היא זו שתזכה ליתרון המספרי ל2 דקות, אבל זה נפתח עם עיבוד. כדור נע מצד לצד. הדר משאיר את זה ויעקובוביץ' עושה צעדים. כניסה טובה ועוד שער לאלון תמיר. שוויון 10. אחרי 17 דקות של כדוריד, השער הרביעי של תמיר. גם כאן שריקה לעבירה על ברנר, אבל גם כאן איזו ירידה על הקרקע של סורק ועוד עצירה שלו. כדור נשאר בתחומי המגרש לעוד זריקה של מכבי, והפעם יש נקודות, יש שער ליעקובוביץ'. כדור הולך שמאלה. שוב כניסה ועוד שער של אלון תמיר, לא מצליחים לעצור אותו בינתיים. שוויון 11. צמוד כאן בגמר הילדים ח', 18 דקות של כדוריד. איזו מסירה יפהפייה מאחורי הגב. איזה כדור של ברנר לסולדט. רואים כאן כמה מהלכים מבריקים במחצית הראשונה באמת, גם עצירות יפות, זריקות מצוינות, עכשיו גם המסירה הקודמת ועוד שער יפהפה בצד השני, הפעם של נמרוד שרון. 12-11, סליחה, שוויון 12. סטרט נתפס מאחור. שוב ררש. מעביר את זה לזריקה דרך הקרקע של ברנר.
גם רמת השרון עכשיו עם 2 דקות של הירש לדעתי, אז עם חיסרון מספרי. צריכים לעצור כאן פעם ראשונה את איתן סער שעלה מהספסל, זה הולך לוויינמן, הכי הגדול על הפרקט, ומוציא את העצירה הנהדרת מאדם רלי, השנייה שלו בסך הכל. עכשיו יש שם כדור עובר. שוב ויינמן. פעם הוא הולך שמאלה ביד ימין, נעצר בעבירה, לא, צעדים. הדר בצד השני, הולך טוב מאוד שמאלה. אבל רני סורק כבר אמרנו? אמרנו. צד שני, מסירה שוב מגיעה לוויינמן, אבל עבירה עליו. האם זה פנדל? כן. כדור מ7 מטרים לרמת השרון. שרון מול רלי במשקוף, וזה מוציא דווקא את ראשון בצד השני. אבל ברנר מחכה לחברים שלו. עם 2 חילופים, סולדת חוזר יחד עם שילק הקפטן בראשון. כדור הולך דווקא ימינה ליעקובוביץ' עם השער השני שלו. 14-12 לראשון לציון. איזו זריקה, יש שם עצירה של השוער, אבל גם עבירה. איזה כדור יצא שם מהיד של איתן סער. שרון, תמיר עובר וזורק וכובש. עשה את התנועה הטובה וקיבל את המסירה. בדיוק בזמן. ראשון שוב יוצאת קצת מהר מדי להתקפה. אנחנו הולכים ומתקרבים לסיומה של מחצית ראשונה קצבית עם סקור נהדר. ויש כאן שריקה לצעדים של הדר. רמת השרון תוכל להשוות. 8 דקות בדיוק להפסקה. ואיבריוז עם השער השני שלו. כמה שחקנים מאוד גבוהים יש כאן לרמת השרון, גם עוז, גם ויינמן. צריכים לזרוק לפעמים ממש מעל השומרים שלהם, ועכשיו חטיפה מצוינת של לוין, אבל לא מצליח להגיע אליה. זה נשאר של הצהובים, ומסתיים בשער מהקורה. סולדת חוזר לכבוש. כובש המוביל של ראשון. 6 שערים מתוך ה-15. קבוצה שלו ביתרון של שער אחד. הטיה יפה של שרון. סירה מסוכנת, אבל זה מצליח להגיע ימינה, והצירה של רלי. אבל עבירה ו2 דקות לסולדת. תמיר מול רלי, על קו ה7. גם זה הולך למסגרת. 2 כדורי 7 מוחטאים של רמת השרון, שניהם אחד במשקוף ואחד בעמוד. ראשון ביתרון של שער. סטרט נכנס בכוח ונעצר בעבירה. ברנר ניסה לעשות כאן הטיה, אבל אוקיי, שריקה לעבירה, כדור נשאר אצל הצהובים. שוב ברנר, פעם זה בחוץ.
רמת השרון עם הפאוור פליי שלה עכשיו. 7 מול 6. או 6 מול 5 אם תרצו בשחקני השדה. הכדור הולך לעברי עוז, שמוצא את הפינה. לשער השלישי שלו, שוויון 15, 6 דקות בדיוק להפסקה. יופי של משחק גמר אנחנו מקבלים כאן בפתיחת היום הזה בהדר יוסף. יעקובוביץ'. כדור הולך שמאלה. והשער הראשון של הקפטן, יאב שילק. עדיין יתרון של שער אחד לראשון לציון. ממשיכה לשמור על היתרון הזה די יציב לאורך המחצית, אבל גם לא מצליחה לברוח כי רמת השרון ממשיכה. פעם זה ויינמן עם השער הרביעי שלו. איזו כניסה אגרסיבית של סטראט, אבל לא מצליח לעבור, וסולדט חוזר עכשיו. הסתיימו להן 2 הדקות. הדר מוותר לסולדט שמבקיע. ממשיך להוביל את הקבוצה שלו דניאל סולדט, כבר 7 שערים יש לו. שומר על קצב של ככה קצת פחות מחצי מהשערים של הצהובים. שרון, איזו הטעיה יפהפייה של נמרוד שרון. זרק את השומר שלו שמאלה והלך ימינה. שוויון 17. הופה, יש שם עבירה על סטראט ו2 דקות. לא יודע אם זה לא טיפה מחמיר במקרה הזה, אבל תמיר הוא זה שמורחק ל2 דקות. בודקים שם שהכל בסדר. אצל רר סטראט הוא יורד ככה קצת צולע. נראה שכואב לו ככה ברגל שמאל. חוזרים לשחק 4 דקות לסיום המחצית הראשונה בגמר ילדים ח'. הטעיה יפה ושער נהדר של ליאת ברנר. 18-17 לראשון לציון. כניסה בצד השני, ויש שם פנדל, העבירה היא על איתן סער. עדיין לא הבקיע היום סער, אבל עשה כמה מהלכים טובים, ועכשיו ויינמן ינסה להכניע את רלי, לא מכניע אותו. עוד כדור 7 שלא מסתיים בשער מבחינתה של רמת השרון, אבל איבוד כדור בצד השני. מחזיר את הכדור אליה, קצת יותר מ3 דקות להפסקה. ויינמן אמר לו טורקניץ תקוף, אז הוא תקף, נשאר איכשהו עם הכדור. זה מגיע לזריקה יפהפייה מצד ימין, ולשער הראשון של נדב לוין. שומר לנו על השוויון במשחק הזה. גם הרחקה שם ל2 דקות של סולדט. הדר, יעקובוביץ', לא מצליחים לשמור אותו שם בפינה הימנית. פעם שלישית שהוא עושה את התנועה מימין למרכז ומסיים בשער. בטח כשמשחקים עם שחקן פחות, כל אחת מהקבוצות, ככה המגרש טיפה יותר מרווח. ויינמן, ל1 על 1, עובר בקלילות. שער יפה שלו. עקב לצד אגודל, מתקדמות כל אחת מהקבוצות. שוב שוויון 19. הולכים ומתקרבים להפסקה. עם הכדור המצוין הזה לאמצע, והשער של מתן חסין. גם הוא עולה על לוח הכובשים.
עם השער הראשון שלו היום. 20-19 לראשון, רמת השרון חוזרת ליתרון המספרי כי נסתיימה הרחקת 2 הדקות. יש שם עבירה. ויינמן. כדור מנסה ללכת ימינה וכמעט הולך לאיבוד, אבל חוזר לשרון. איזו מסירה שלו לעוז. איזה כדור נהדר של נמרוד שרון. חתך את כל ההגנה הצהובה. ועברי עוז עם השער הרביעי שלו. הדר. מסירה לא מגיעה ליד ודווקא לידיים של איתן סער. רמת השרון לא תצא למתפרצת. עבירה על סער. שרון עם ההטיה. שוב הולך ימינה, אבל עצירה טובה של רלי בשער. העצירה הרביעית שלו היום במחצית הזו. שתגיע לסיומה בעוד 50 שניות. 20 שערים כובשת כל אחת משתי הקבוצות. הדר הולך לפינה. ניסיון מסירה שם של סטרט לא מגיע ליד. פסק זמן של טורקניץ'. 26 שניות להפסקה. 20 לאלף סמך רמת השרון, 20 מכבי ראשון לציון. אף קבוצה לא מצליחה לפתוח כאן פער של יותר משער 2. יופי של מחצית ראשונה בגמר ילדים ח'. חוזרים מפסק הזמן להתקפה האחרונה במחצית הראשונה. רמת השרון מול ראשון לציון שוויון 20. חבורה של טורקניץ רוצה לסיים או לרדת להפסקה ביתרון. ויינמן, זה הולך לעוז שמגיע לזווית טובה וגם מבקיע. ראשון תנסה עוד לעשות משהו ב4 שניות שנותרו. אולי זריקה מחצי מגרש שלא נכנסת, והמחצית הראשונה מסתיימת ביתרון של א' סמך רמת השרון. היא פתחה טוב יותר את המשחק. הובילה 4-1, ראשון נכנסה לעניינים ועברה להוביל בעצמה. ברוב שלבי המחצית הצהובים הם אלו שהחזיקו ביתרון. יתרון קל של שער או 2. אבל השער החמישי של עברי עוז חותם את המחצית הראשונה ב-21 לרמת השרון, 20 למכבי ראשון לציון. קצב שמזכיר את הקצב שראינו משתי הקבוצות הללו בשלבים הקודמים של הגביע. ומה נגיד לכם, מעניין כאן מאוד בהדר יוסף. מחצית ראשונה מבין 3 הגמרים שיהיו לנו היום. רמת השרון 21, ראשון 20. אנחנו יוצאים להפסקה של כמה דקות ונשוב במחצית השנייה.
תודה שחזרתם אלינו, להדר יוסף, גמר ילדים ח', אוטוטו מחצית שנייה יוצאת לדרך. א' ס' רמת השרון 21, מכבי ראשון לציון 20. שביעייה של ראשון לציון שעולה כאן למחצית השנייה היא איתן סער. סליחה, איתן סער מתחיל על הספסל ברמת השרון. מי שעולה הוא אדם יעקובוביץ' שהיה טוב מאוד במחצית הראשונה, יחד עם עומר אדר, עם רר אסטרט, עם דניאל סולדט, ליעד ברנר, קפטן יאב שילק, והשוער בין הקורות אדם רלי. בצד השני בין הקורות רני סורק עם מחצית ראשונה יוצאת מן הכלל של 8 עצירות, יחד עם עברי עוז, עם אסף ויינמן, אמיר פרידמן, נדב לוין, אלון תמיר ונמרוד שרון, מספר 8. יוצאים לדרך מחצית שנייה בהדר יוסף. ראשון לציון בצהוב, רמת השרון בלבן. הרשל"צים תוקפים שמאלה. עם שילק שמסתבך בין שלושה, אבל שם שריקה לעבירה. סטרט עם זריקה מצוינת שנכנסת, והשער הראשון במחצית השנייה הוא של רר סטרט. שלישי שלו היום. שוויון 21. ויינמן. מקבל חזרה והצירה מצוינת של רלי. חמש עצירות לאדם רלי היום. וכניסה מוקדמת שם. דקות ראשונות לטומי קדישס. עוז עם הכניסה והשער. עברי עוז פתח טוב מאוד, אחר כך בילה לא מעט דקות, נדמה לי פעמיים, מורחק לשתי דקות, אבל גם סיים את המחצית הראשונה טוב מאוד, עם השער שנתן לקבוצה שלו את היתרון. גם את המחצית הזו הוא פותח עם השער הראשון שלה. שוב ניסיון של ראשון, שם עבירה על סטרט. ברנר. סולדט, מוציא זריקה לא פשוטה. שריקה לעבירה. שוב סולדט, שוב זריקה, אבל עוד עצירה מצוינת של סורק, הפעם עם הרגליים. איזה שוער יש לה לרמת השרון. הדר, זריקה ביד שמאל, ועוד עצירה של סורק, העשירית שלו היום. מתפרצת בצד השני של עברי עוז. ורמת השרון עולה כאן ליתרון של 2 שערים.
לראשונה מזה הרבה מאוד זמן. היא הובילה 4-1 בפתיחה ודי רדפה אחרי ראשון בהמשך המחצית. לא נתנה לה לברוח, אבל לא הצליחה לחזור ליתרון גדול. עכשיו יש לה 2 שערים. והכדור יחזור אליה אחרי הזריקה הזו החוצה של סולדט. קצת מזכיר את מה שראינו בפתיחת המשחק. מצד הקבוצה של טורקניץ. איזה שער מצוין של שרון. בין שני שחקנים הדביק את הכדור לחיבורים. 24-21 רמת השרון. צד שני, ברנר זורק דרך הקרקע ועוד עצירה של סורק, מספר 11 שלו, אבל המסירה הזו לא מגיעה לעוז. סולדט. ברנר. זה חוזר לסולדט. לא מצליחים למצוא את הפרצה באמצע, אולי עכשיו. הטיה יפה של ברנר ושער מצוין. לא פשוט ללכת שם דרך האמצע מבחינתה של ראשון לציון. שרון, נעצר על ידי רלי. ברנר. סולדט זורק, שוב עצירה, והריבאונד מגיע לנמרוד שרון שחטף שם. קיבל שם איזושהי מכה באזור הצלעות, הוא יהיה בסדר, אבל כואב לו. אייל נדלר מיד עוצר את המשחק. לבדוק את שלומו של הבחור הצעיר, והוא נראה בסדר גמור כבר על הרגליים, נמרוד שרון. גם טורקניץ הלך לבדוק מה שלום השחקן שלו. ,24-22 לרמת השרון. 5 דקות ורבע בתוך המחצית השנייה. ויינמן עם הכניסה ועם השער המצוין הראשון שלו בחצי הזה, והשישי שלו בסך הכל. ראשון עם הכדור אצל ברנר. סולדט. הגנה אקטיבית מאוד עכשיו של רמת השרון. הופה, אבל יש שם אי הבנה וברנר מנצל את זה לשער. שני שלו ברציפות. 25-23, אבל שרון כבר בצד השני עם הכניסה והצירה מצוינת של רלי. זה היה כדור טוב למסגרת. צד שני, סולדט החוצה. מצא איזשהו פתח כדי לזרוק. שרון. ויינמן עם ההתקפה לרמת השרון, ביתרון 25-23. עצירה טובה של רלי שפותח טוב את המחצית הזו. כבר בשלב הזה הוא עם 4 עצירות, זה כל מה שהיה לו במחצית הראשונה. כוונה ש4 עצירות רק בחצי הזה, ב7 דקות. יעקובוביץ' התבלגן קצת עם הרגליים. ויינמן מוצא כדור טוב מאוד את פרידמן, אבל היה צריך לעשות מזה שער.
הזוג טורקניץ, רם וטלי כמובן, תוסכלים פה על הקווים, צד שני סולדאט, איזה שער נהדר. 7 קילו היו לו במחצית הראשונה, זה הראשון שלו במחצית הזו, וראשון חוזרת למינוס של שער אחד בלבד, 24-25. 4-4 תוצאת המחצית הזו, עד השער המצוין של נמרוד שרון. סולדאט, ניסיון מסירה לסטראט שלא מגיע ליד, ורמת השרון לוקח את הזמן בעלייה להתקפה, דרך ויינמן. שרון מתחיל את התנועה שלו ומוותר על זריקה, כן מסדר לפרידמן שהפעם מכוון נכון את הזריקה שלו דרך הקרקע, מבקיע את השער הראשון שלו, מעלה את הקבוצה ל-26-24, ויש כאן פסק זמן של גיא גרה. קבוצה שלו מבחינתו סופגת יותר מדי בפתיחת המחצית הזו, 27-24 כמובן. רמת השרון הזה עם 6 שערים בקצת פחות מ7 דקות. קצת יותר מ7 דקות. בוא נראה מה עושה ראשון לציון בחזרה מפסק הזמן. כניסה ושער מצוין של סטראט. הרביעי שלו מצמק חזרה ל2 הפרש. ויינמן כבר בצד השני. שרון, פתאום יש לו זווית טובה לזרוק ולהבקיע. נמרוד שרון. רמת השרון נראית טוב מאוד התקפית ב9 הדקות הראשונות בחצי הזה. מחצית השנייה של משחק הגמר לכיתות ח'. עבירה על סטראט. כדור שוב אצלו, מצליח להשתחל לזריקה. יש שם עבירה וכדור 7, סטראט מחזיק שם קצת את המרפק. ילד חזק, הוא כבר על הרגליים מתאושש, ואת כדור 7 ייקח עומר הדר. מולו ייכנס יונתן המר לפנדל הזה. הדר מול המר, שער של הדר. ,28-26 לרמת השרון. מובילה כאן בשני שערים, אבל מרגישה שאולי הייתה צריכה להוביל קצת יותר. ויינמן. כדור חוזר אליו והולך לשרון. צד שני לעוז. ועם הרבה מזל מצליח לעצור את זה רלי. עדף לקורה, ודרך הקורה השנייה צריך לתפוס. משאיר כאן את ראשון בעניינים, צריך לומר, בתחילת המחצית הזו. יש לו כבר 5 עצירות במחצית הזו, והנה עוד עצירה של רני סורק, שהיה נהדר בחצי הראשון. ממשיך גם עכשיו. 28-26, 10 דקות וחצי בתוך המחצית השנייה.
או אם תרצו פחות מ-20 דקות לסיום הגמר הראשון של היום. כניסה נהדרת של שרון. שאלת הרמה שלו במחצית הזו, יש לו כבר 4 שערים מאז ההפסקה. מכבי עם ברנר. סולדט. מצליח להבקיע, שער יפה שלו. נאחזת במשחק בעיקר בזכות ההתקפה, כי כרגע היא לא מצליחה לעצור כל כך את רמת השרון. 29-27 ללבנים. עם הכניסה של תמיר ועם השער המצוין. כיבוש הראשון שלו במחצית הזו. כניסה בצד השני, ברנר בפעם השלישית כבר בחצי הזה, מבקיע. עלה טוב מאוד מהפסקת המחצית. איזה קצב בחצי הזה, 9-7 לרמת השרון, אחרי 12 דקות. מאז ההפסקה יש שם עבירה של שילק. איזה שער מצוין. של תמיר, השני שלו ברציפות. 31-28, סולדט בצד השני עושה צעדים ורמת השרון תנסה לרוץ מהר קדימה. לא רצה מספיק מהר קדימה. אבל תוכל, כרגע היא בשוותה את יתרון השיא של ה-4-1 מהפתיחה. תוכל לעלות ליתרון שיא חדש. פרידמן יורד וחוזר איתן סער, מספר 10. כדור אצל תמיר, שוב מגיע לזריקה ושוב היא נעצרת רק ברשת. 3 שערים רצופים לאלון תמיר, 32-28 לרמת השרון, שמתחילה לפתוח כאן פער. סטרט מחזיר עם השער החמישי שלו, מצמק חזרה ל3. דקות חשובות מבחינתה של ראשון לציון כדי להישאר כאן בעניינים. שרון, איזה חילופי מסירות יפים שם עם ויינמן. חילופי מסירות יפות, חילופים יפים. עוד שער של נמרוד שרון. בצד השני, כן, יהיה כאן כדור 7. תפיסה בחולצה שם על מתן חסין. סולדט מול סורק. מבקיע. שלושים, מכבי ראשון לציון, 33 אלף סמך רמת השרון. ויינמן. שרון, מחזיר לו. אבל הוא היה בתוך הרחבה. הכדור עובר לראשון. עולה דקות ראשונות גיא חלילי בראשון לציון. ברנר נעצר בפאול. ברנר, מסירה שאיכשהו מגיע שם לשילק בצד ימין. סולדט. סטרט. זורק, והצירה מצוינת של סורק, אבל יש שם כדור חוזר, ושער לשילק. שער השני שהקהל אוהב אותו כאן בהדר יוסף. שאגות, כששילק מצמק ל-31-33. תמיר עם הסיבוב, והעברה עליו. מסירה טובה למרכז, ושער של נדב לוין. הסתנן שם יפה ומצא את עצמו חופשי. 1-0
רמת השרון חוזרת להוביל בפער של 3 שערים, 34-31. אנחנו ברבע האחרון של המשחק. אוטוטו סוגרים 16 דקות בתוך המחצית הזו. אין שער, יש שריקה לעבירה על סטרט. זריקה של סולדט, איזה שער יפהפה. 12 שערים כבר לדניאל סולדט. מוריד את ההפרש ל2. ויינמן, מצוין, מחזיר. רמת השרון מבקיעה כאן כמעט בכל התקפה. למזלה של ראשון לציון, גם היא מציגה כאן יכולת התקפית טובה בחצי הזה, אבל צריכה כמה עצירות כדי לחזור כאן לעניינים. 35-33, הכל פתוח כאן בגמר גביע המדינה לילדים ח'. ויינמן זורק מרחוק ועצירה טובה של רלי. סטרט לא מוצא זווית לזרוק, כן, יש שריקה לעבירה. גם מחליף את הצ'פחות עם ויינמן, שגם זה יפה לראות את הספורטיביות הזו בשיא המתח של העונה, שיא הלחץ. יודעים ככה לכבד אחד את השני, הילדים. יופי של כניסה מצד שמאל, והשער של חלילי. תשמעו, גיא חלילי כשעלה מהספסל נראה לי הביא פה כמה חבר'ה שמודדים אותו אישית, והקהל עכשיו בטירוף עם השער שלו. פסק זמן של רם טורקניץ, כי ההפרש יורד לשער אחד בלבד. 35 לרמת השרון, 34 לראשון. קבוצה שלו כבר הובילה כאן ב4 שערים. הכל פתוח כאן. חוזרים מפסק הזמן, 12 דקות וקצת נותרו לסיום של הגמר הראשון מבין 3, המנה הראשונה לשבת הנהדרת הזו. רמת השרון הולכת דרך תמיר, אבל עוד עצירה טובה של רלי שפשוט יוצא מן הכלל בחצי הזה. איכשהו מצליח להבקיע סטרט, אבל הייתה שם עבירה עוד קודם, כמובן. ניסיון זריקה שנכנס לברנר. עם זריקה תחתית כזו, עם היד מלמטה. שוויון 35, מתחילים מחדש, 11.5 דקות לסיום של הגמר. עברי עוז, בחוץ. ומכבי ראשון לציון תוכל להשלים את המהפך עכשיו. אין שם שריקה לעבירה, יש שם שער של סולדט, מי אם לא הוא. הדר יוסף. האולם מתחיל, ככה הווליום מתחיל לעלות. גם אוהדי רמת השרון מנסים לדחוף את הקבוצה שלהם, את הילדים שלהם.
הם בפיגור של שער, הם היו כבר ביתרון ממש לא מזמן, והם חוזרים לשוויון עם השער של נמרוד שרון. הולך ומתפתח לנו כאן. משחק מותח מאוד על התואר. ברנר. סולדט מוותר על הזריקה, כן הולך ימין על הקפטן שלו. ברנר שוב. מכניס כדור מצוין, אבל איזו עצירה של המר עם הרגל. רני סורק מקבל קצת מנוחה, המר משלים אותו יופי, אבל עכשיו הוא סופג מהזריקה הזו של ברנר. ראשון חוזרת ליתרון של שער. נכנסנו ל10 הדקות האחרונות של המשחק. שרון. שוב נכנס מצוין. איזה גול יפה יפה. 10 שערים כבר לנמרוד שרון. 7 במחצית השנייה. חלילי. חוזרים לסולדט. סטרט. מצליח למצוא את החיבורים. איזו רמה אנחנו מקבלים כאן במחצית השנייה. כמה מהלכים יפהפיים בשני הצדדים, וזה בלי לספר על המהפך שיש לנו כאן. אמיר פרידמן חוזר במקום איתן סער ברמת השרון. תמיר לנמרוד שרון, עבירה. שרון. חיתוך טוב. ועבירה ללוין. יהיה כאן כדור 7 לרמת השרון. שוב נדב לוין מצליח להסתנן שם למרכז. שוב החברים שלו מוצאים אותו. תמיר. נעצר על ידי רלי. הכל הולך עכשיו לכיוון של ראשון לציון. שריקה קצת מאוחרת, אבל הייתה עבירה שם על סולדט. ברנר זורק ומבקיע דרך הקרקע. שער תשיעי לליאת ברנר, 39-37 לראשון. לוין נכנס טוב אבל לא מצליח לסיים. אבל כן יש כאן עוד כדור 7 וגם 2 דקות לחלילי. רגע מפתח במשחק שרמת השרון, נמרוד שרון על קו ה7 מול אדם רלי, רוצה לצמק את ההפרש לשער אחד. שרון מול רלי, זה בחוץ. אז ההפרש נשאר על 2 שערים. ראשון לציון עם החסרון המספרי, עם הדחיפה של הקהל. 7 דקות וקצת לסיום. ברנר, זה מגיע לסטרט שמאבד, אבל יש עבירה. ברנר זורק, נעצר אצל יונתן המר, ועכשיו רמת השרון רצה בצד השני עם עוז. איזו עצירה של רלי, איזו עצירה יוצאת מן הכלל. ברנר במרכז, כדור יוצא לחוץ ויחזור לרמת השרון שמקבלת כאן עוד הזדמנות עם היתרון המספרי לקזז את ההפרש. הקהל מתחיל לעבור למצב עמידה, גם החבר'ה של הגמר הבא של הנערים י' צופים כאן בעניין מאיזה חריץ שהם רק יכולים למצוא. יש כאן אחלה של משחק, 2 הפרש, קצת יותר מ6 דקות לסיום. שרון
ויינמן מבקיע. אסף ויינמן מצמק ל-38-39. חצי דקה לסיום הרחקת 2 הדקות אצל ראשון. חסין כבר מתכונן להיכנס. ברנר, זה הולך פנימה. שער של אלעד עטיה. בסך הכל השער השני שלו היום, אבל חשוב במיוחד. עוד כמה שניות לסיום ההרחקה. תנסה לנצל אותה בכל זאת רמת השרון עם לוין, ששוב נעצר על ידי רלי. איזו מחצית. איזו מחצית שנייה לאדם רלי. נגמר לי המקום לסמן לו את העצירות על הדף. שער כאן של ראשון. יגדיל את הפער שלה ל3 שערים ויקרב אותה מאוד. הנה רון פרץ עושה קצת סדר וכל החבר'ה שרוצים לצפות במשחק. אי אפשר להאשים אותם, באמת יש כאן יופי של גמר. אנחנו מקווים שזה רק המתאבן לקראת היום הזה שיש לנו. 2 גמרים כמובן. אבל בואו נתעסק במשחק הזה שיגיע לסיומו קצת יותר מ5 דקות. קצת בלגן שם בהתקפה. ושריקה לפנדל למרות העצירה של המר. סולדט מול המר. בחוץ. הרבה מזל לרמת השרון. 40-38. ראשון לציון. 4 דקות ו3 רבעי לסיום הגמר. נמרוד שרון. תמיר מנסה להסתנן ומצליח להבקיע. איזה שער גדול. 10 שערים לאלון תמיר. 40-39 ראשון. קרבים למאני טיים. איזו כניסה ואיזה שער של סטראט. 41-39. וגם 2 דקות עכשיו לחובתו של פרידמן. רמת השרון עם הגב אל הקיר. 4 דקות לסיום. איזה טוויסט היא כבר הובילה כאן ב4 שערים במהלך המחצית הזו. ויינמן. שרון. זה הולך שמאלה לעברי עוז שמבקיע גול חשוב מאוד שלו. שער שמיני לעברי עוז. 41-40 לראשון. רמת השרון לא מוותרת על הגביע. כדור הולך שמאלה ולרשת. שוב אלעד עטיה. מחזיר את היתרון ל2 שערים. רני סורק חוזר לבין הקורות אצל רמת השרון. נמרוד שרון לוויינמן, כדור הולך ימינה ופנימה. אייל הירש עם השער השלישי שלו. שוב שער 1 הפרש. איזה סקור, 42-41. ניסיון למסירה שמאלה, אבל עבירה על ברנר. שוב ברנר. אין שער, השריקה לפני הזריקה. ברנר עם ההטיה. עוד עבירה. ועכשיו זה נכנס מהידיים של סולדט. הכובש המוביל בשתי הקבוצות. וטורקניץ לוקח פסק זמן. 2 דקות ו18 שניות לסיום גמר גביע המדינה לילדים ח'. מכבי ראשון לציון קרובה אבל עדיין לא נוגעת. 43-41. האם החבורה של טורקניץ תצליח לעשות כאן קאמבק
להחזיר על הקאמבק שעשתה לה הקבוצה של גיא גרה במהלך המחצית הזו. 2 דקות ו3/4 לסיום. טוב, חוזרים ל2 דקות ו18 שניות. כדור אצל רמת השרון בפיגור 2 שערים, ועכשיו גם אמיר פרידמן יחזור בסיום הרחקת 2 דקות שלו. אין לה מקום לטעויות לקבוצה של טורקניץ. הנה הכניסה והצירה של רלי, אבל עוד ניסיון. ואלון תמיר עם הרבה נחישות משיג כאן את השער ומצמק שוב. 43-42. עוד ועוד קהל עובר כאן למצב עמידה. דקה 45 לסיום. ברנר. קיוו כאן לשמוע אולי שריקה לצעדים, אבל יש עבירה. שוב ליד ברנר. מחליט לזרוק וגם מבקיע. 10 שערים לליאת ברנר. הפער חוזר לשני שערים, והזמן הוא רק 1 דקה ו20 שניות. נמרוד שרון. התקפה קריטית. תמיר. עבירה. רמת השרון צריכה לשחק מהר עם תמיר, שמבקיע שער גדול ומשאיר את הקבוצה שלו במשחק. 44, 43, 55 שניות לסיום הגמר. האם רמת השרון יכולה לעשות כאן את הבלתי יאמן? סולדט, איבוד כדור, יש חטיפה של תמיר. רמת השרון יכולה להשוות עם ויינמן. זה הולך לעברי, שוויון! שוויון 44, 35 שניות לסיום הגמר. איזו דרמה. ועכשיו כבר אין אחד שנשאר בישיבה. ברנר! זה הולך לקורה, אבל יש עבירה. רון פרץ בודק שברנר בסדר, שהפרקט לא רטוב. 21 שניות לסיום. האם ראשון מצליחה לנצח, או שאנחנו הולכים להערכה? גיא גרה לוקח פסק זמן לנסות לסדר את המהלך. מהלך של תואר. 21 שניות לסיום. 4-4 לכל. איזה גמר. כדור אחרון במחצית השנייה. 21 שניות לסיום. 44 רמת השרון, 44 ראשון לציון, שנקלעה לפיגור במחצית הזו, כבר הובילה ב2 שערים לפני דקה וחצי, ועכשיו תנסה לנצח ולזכות בגביע. ברנר נכנס, ברנר זורק ונעצר, אבל יש עבירה. כדור נשאר אצל הצהובים. שעון נעצר על 11 שניות לסיום.
מתן חסין. סטרט, עבירה. 5 שניות. 4. סטרט זורק ונעצר. עוד שריקה לעבירה. יש לנו זריקה אחרונה. ניסיון אחרון של ראשון לציון לנצח את המשחק בזמן החוקי. ועכשיו כרטיס צהוב לגרה שמגיע קרוב למזכירות. פרץ מרגיע את העניין הזה מהר. ברמת השרון טוענים שלא צריכה להיות בכלל זריקה. בואו נראה מה מצליח לעשות דניאל סולדט מול 6 שחקני רמת השרון שמניפים ידיים. בשער רני סורק אחד שהיה יוצא מן הכלל במחצית הראשונה בעיקר. האם סולדט מביא את הגביע לראשון או שאנחנו הולכים להערכה? סולדט נחסם! ואנחנו הולכים לתוספת זמן בגמר הראשון של יום המשחקים הזה. גמר ילדים ח' 44 מכבי ראשון לציון, 44 רמת השרון, הערכה. וואו, אוקיי, חוזרים להערכה של גמר ילדים ח' בכדוריד. מכבי ראשון לציון מול א' ס' רמת השרון. משחק הפכפך שבסוף מגיע לנקודת הסיום בשוויון 44. אנחנו הולכים לשתי מחציות של 5 דקות על תואר גביע המדינה. רמת השרון ממשיכה לתקוף את השער מצד ימין. הצליחה לעשות כאן קאמבק אדיר, הייתה בפיגור 42-44. עכשיו הכדור מגיע לשער של אלון תמיר. רמת השרון חוזרת ליתרון, כזה לא היה לה כבר הרבה מאוד זמן. ברנר מצליח לזרוק, אבל הזריקה אחרי השריקה. 3 שערים היו ליד ברנר במחצית הראשונה, 7 בשנייה, והנה הראשון שלו בהערכה. שוויון 45. צד שני ויינמן, שרון עובר אותו, כדור הולך ימינה ונכנס. אייל הירש עם שער רביעי. היה לו אחד כזה חשוב מאוד בדקות הסיום של המחצית השנייה. רמת השרון חוזרת ליתרון.
סטרט. עבירה. והנה השער של חסין. סך הכל שער שני שלו, שוב שוויון 46. דקה 45 בתוך המחצית הראשונה של תוספת הזמן. איזו כניסה יפהפייה של תמיר. ממשיך להוביל את הקבוצה שלו, יש לו 14 שערים. גם בחלוקה מאוזנת ככה לאורך המשחק. ברנר זורק ומפקיע, איזה שער. כדור מדויק מאוד לפינה השמאלית התחתונה. יונתן עמר חוזר על רני סורק, שהתעייף קצת פחות חד במחצית השנייה. ויינמן, שריקה לפני הזריקה. שוב תמיר, שוב זורק, שוב מבקיע. 15 שערים לאלון תמיר. חילוף בצהוב, יעקובוביץ' חוזר מהספסל. קיצוני ימני. הנה סטרט, מנסה להסתנן. ויש שריקה. האם זה פנדל? כן. פנדל, ברנר מול המר. מבקיע, שוויון 48. ברנר עם השער ה-13 שלו במשחק. שרון לתמיר. מצליח למצוא את שרון, אבל הכדור הזה לא נכנס. זריקה של הירש לא במסגרת. ראשון יכול לחזור להוביל לראשונה בהערכה עם הזריקה והשער של סטרט. .49 לראשון, 48 לרמת השרון, 50 שניות לסיום החצי הראשון של הערכה. חילופי מסירות בין שרון לתמיר. עכשיו נמרוד שרון מוצא את תמיר שזורק ומבקיע. אי אפשר לעצור אותו בדקות האלו, אלון תמיר. הכובש המוביל בשתי הקבוצות, עובר את סולדת, יש לו 16 שערים. ברנר זורק וכובש דרך הקרקע. ויינמן, 5 שניות לסיום, מצליח להבקיע. והמשחק שהסתיים בשוויון 44 נשאר בשוויון גם בסיום החצי הראשון של הערכה, או לפחות ככה אני מבין. בואו נראה, התוצאה כרגע 50-49 על הלוח. נבדוק את עניין השער האחרון. בכל מקרה, מחצית מהערכה כבר מאחורינו. הנה עכשיו גם לוח התוצאות מתאזן לו. אין יותר צמוד מזה. היינו ב-21-20 לרמת השרון בהפסקה, שוויון 44 בסיום 60 דקות, ושוויון 50 בסיום החצי הראשון של הערכה. עוד 5 דקות של כדוריד לסיום גמר ילדים ח' 2025.
מחצית שנייה של הערכה בגמר ילדים ח' 50-50 זו התוצאה, זה גם כנראה הסיכוי של כל אחת מהקבוצות לנצח את המשחק הזה. בצהוב חסין עם סולדט וסטרט יעקובוביץ', חלילי שחוזר, מי עוד חסר לי פה בעין? כמובן בשער. תכף נתעסק בזה כי יש כאן זריקה מצוינת ועצירה טובה של רני סורק, אבל גם שריקה לפנדל. אומר לעצמו טורקני, צד שסוף סוף אחד השוערים שלי הצליח לקחת כדור קשה. הייתה כאן שריקה. המר חוזר. ברנר מול המר בפנים. 51-50 ראשון. השביעייה של רמת השרון היא שרון עם עוז, פרידמן, תמיר, הירש וויינמן, בזמן שנמרוד שרון מבקיע את השער שלו. מחזיר אותנו לשוויון. דקה עברה, שוויון נשמר. סולדט, יעקובוביץ', קצת מסתבך בצד ימין. עבירה. פעם הולכים שמאלה, לסטרט. שניים מורידים אותו והוא מצליח ככה לשמור על הכדור, זה כבר לא פשוט. הנה סטרט. ברנר. זורק ונעצר בעבירה. דקה 45 מאחורינו, 3 דקות ורבע לסיום. מי תצליח להכריע את הגמר? עוד עבירה על יעקובוביץ' מאחור. איזה שער של סולדט. איזו פצצה לחיבורים. ראשון ביתרון של שער, ויינמן עושה צעדים. ויתרון של 2 שערים עוד לא היה לאף קבוצה בהערכה. האם ראשון תצליח להשיג אחד כזה? 2 דקות וחצי לסיום. נזכיר, 2 דקות וחצי לסיום המשחק, היא גם הובילה ב2 שערים ולא הצליחה לנצח. אולי בסיום תוספת הזמן. ברנר. כדור לא מגיע ליד וחוזר לרמת השרון. חילופים. ברמת השרון חוזר סער, גם אלון תמיר. 2 דקות ו5 שניות לסיום. 52 ראשון לציון, 51 רמת השרון. נמרוד שרון עם הסיבוב, אין שריקה לעבירה. עוז מוצא את שרון, שמשווה. הרבה מזל כאן לרמת השרון, אבל עבודה טובה של עוז ושל שרון. שוב שוויון, 2 דקות ו40. ברנר נכנס, עבירה. מישהו מרמת השרון שחטף קצת. זהו אמיר פרידמן. ממשיכים לשחק. 1.5 דקות לסיום המחצית השנייה של הערכה. הנה הכניסה. עבירה על סטרט. סטרט מצליח לזרוק וגם להבקיע. איך הוא עבר שם בין 3 שחקנים. 53-52 רמת השרון רוצה למהר עם נמרוד שרון שמחזיר אותנו לשוויון. וואו, 1 דקה ועוד 3 שניות לסיום. עדיין שווה כאן 53-53. איזה משחק מטורף. ברנר. הנה השער של חסין. ראשון לציון 54, רמת השרון 53.
40 שניות לסיום. מרגישים דז'ה-וו? גם אני. קודם זה הסתיים בזמן החוקי בשוויון 44. עברי עוז מחטיא הפעם, הוא זה שהשווה בסיום הזמן החוקי. וראשון בדרך לגביע, רמת השרון תנסה ללחוץ כדי להכריח את זו חטיפה, אבל ראשון מתקרבת, כמעט מאבדת כאן את הכדור. חלילי, היד עולה, אז יצטרכו לשחק. יעקובוביץ' זה במשקוף, ראשון עדיין, רמת השרון עדיין בחיים, הכדור החוזר אצל חסין, זה בחוץ. 5 שניות, שרון, 3, 2, ויינמן מהחצי, מכבי ראשון לציון זוכה בגביע בצורה הכי דרמטית שיכול להיות. הכדור של ויינמן היה למסגרת, רלי מוציא אותו מהחיבורים. הקבוצה של גיא גרה מנצחת 54-53 בסיומה של הערכה, במשחק שהילדים האלו משני הצדדים, אני מבטיח לכם, לא ישכחו עוד הרבה מאוד זמן. חיבוק בין טורקניץ וגרה, ממש מתרגש על סף דמעות. הבחור הקשוח הזה, המאמן המצוין, השחקן המצוין הזה, פשוט לא מצליח לעצור את ההתרגשות בשביל הילדים שלו, החניכים שלו. איזה משחק קיבלנו כאן בגמר הראשון, ואם זה רק מלמד קצת על מה שאנחנו הולכים לראות כאן בשני הגמרים הבאים, איזה כיף הולך להיות לנו, איזה כיף כבר בהדר יוסף. ואני רוצה לתת מילה רגע גם על רמת השרון כקבוצה וגם על ררש סטראט שהלך עכשיו בזמן שכל החברים שלו קופצים וחוגגים, הלך ולחץ ידיים 1-1 לשחקני רמת השרון. אז יש כאן, אתם יודעים, אנחנו הרבה מדברים על הדור שגדל לנו בספורט מבחינה ספורטיבית, אבל גם מבחינה אישית יש לנו דור מאוד מאוד מיוחד של ילדים בענפי הספורט ובכלל. מכבי ראשון לציון מנצחת 54-53 וזוכה בגביע המדינה לילדים ח' אחרי הערכה. נעשה סדר רגע בכובשים, אוטוטו טקס הענפה. טיק טק הטקס עומד ומוכן לו, שתי הקבוצות כבר מחכות. רמת השרון באמת הייתה קרובה לכל אורך הדרך, הצליחה ממש לחזור כאן ממצב באמת באמת לא פשוט של פיגור 2, דקה וחצי לסיום הזמן החוקי. בסופו של דבר היא יוצאת המאוכזבת. נמרוד שרון עם 13 שערים ואלון תמיר עם 16 הובילו אותה. לרני סורק היו 13 עצירות, היה אדיר בעיקר במחצית הראשונה, התקשה קצת בשנייה. 8 שערים גם לעברי עוז ולאסף ויינמן שכמעט שלח אותנו לפנדלים מהחצי. 4 שערים לאייל הירש. בצד השני דניאל סולדט עם 16 שערים הוביל את הצהובים, 15 כאלו היו לליעד ברנר, 9 לסטראט, עוד 4 שחקנים עם 3 שערים כל אחד, חסין, יעקובוביץ', עטיה ועומר אדר, 2 שערים ליאב שילק הקפטן ושער 1 לגיא חלילי. רמת השרון תקבל עכשיו את המדליות, מדליות התנחומים, מדליות הכסף הכל כך כואבות האלו בספורט.
אבל באמת עשתה דרך יפה גם לגמר, ניצחה את מכבי תל אביב ואת ממקף נתניה, שני משחקי חוץ צריך לומר. וגם כאן בגמר הגיע, אין יותר קרוב מזה. הכי קרוב שאפשר. ראשון לציון, טוב בואו ניתן רגע את הכבוד לרמת השרון. היא מקבלת את המדליות וגם כמובן למאמן של הרם טורקניץ. שחקן אדיר וגם מאמן מצוין, אבל האם זה מנחם אותו? כנראה שלא. מכבי ראשון לציון. מכבי ראשון לציון מקבלת עכשיו את המדליות. הילדים חוגגים ובצדק, הם עשו את זה באמת בצורה יוצאת דופן ודרמטית. כולנו באמת, כולנו נהנינו כאן, אני בטוח שאין אחד שלא נהנה מבין כמה מאות שנמצאים כאן בהדר יוסף. מכבי ראשון לציון ברבע הגמר עברה את ממקף חולון עם 45-42, בחצי הגמר 39-35 על רחובות, ובגמר הבאמת מטורף הזה 55-54. יאב שילק מקבל את הגביע. מכבי ראשון לציון, מחזיקת גביע המדינה לילדים ח' עונת 24-25. ברכות לצהובים על משחק יוצא מן הכלל. טוב, אנחנו על רקע החגיגות של הצהובים, אנחנו חותמים כאן את השידור הראשון משלושת הגמרים. כנראה שלא נתחיל בשעה 5 בדיוק, אלא מעט אחרי, אבל מיד אחרינו, אחרי הפסקה קלה, גמר נערים י' א' כ' נס ציונה נגד, נחשו, מכבי ראשון לציון, שתרצה לחגוג גם בשכבת הגיל הגדולה יותר. ובהמשך הערב כמובן גמר הגביע לנערות עד גיל 19. ערב ארוך עוד לפנינו, אחר הצהריים ארוך עוד לפנינו, ועל רקע השמחה של מכבי ראשון לציון אנחנו נצא להפסקה קלה ונשוב לגמר הבא, אוטוטו. אחרי שמה שהיה לנו כאן בגמר הראשון, אתם לא רוצים להפסיד את המשחקים הבאים.